מה קורה חברים יקרים, ברוכים הבאים ללבלים, אני אמיר החום, עורך התוכן בערוץ, והשבוע היה שבוע השקות המטורף. סוני, אקסבוקס, המחשב החדש שלי גם הגיע סוף סוף. איזה אושר, חברים, הולך להיות לנו חודש הזיה. אבל לפני שאנחנו מתחילים, אל תשכחו לעשות לייק, סאבסקרייב ופעמון, ויאללה, בואו נשפל פה איזה סרטון חדשות שיעיף אותנו לחלל. דחייה נוספת לסייבר פאנק? כן, שמעתם נכון. יש שמועה רחבה שרצה עכשיו ברשת על דחייה נוספת של סייבר פאנק אל עבר השנה הבאה, 2021. עכשיו שוב, זה בגדר שמועה. יש מצב גדול שזה גם לא יקרה, אני כאן כדי להתקן אתכם, אבל אני כבר אומר, לטוב ולרע, הדחייה של סייבר פאנק, אם היא תהיה או לא תהיה, אין לכם מה לדאוג. כי באמת שבחודשים הקרובים יש גל משחקים כל כך גדול, שאני בעצמי כבר לא יודע מה לשחק. השבוע יצא המשחק Assassin's Creed Valhalla והביא ציונים מעולים של 8+. אני לא ציפיתי שהוא יגיע לרמה כזאת, מכיוון שAssassin's Creed יושב אצלי בלב כ7 כבר כמה שנים טובות לאחרונה, אבל הפעם הוא באמת הפציץ. אני מחכה לסוני 5 כדי באמת לחגוג איתו את הפתיחה, אז שבוע הבא תהיה פתיחה כנראה נדירה, אלא אם כן יהיה איזה בעיה במשלוח, אבל אני מקווה שלא. שכחתי לציין שגם לפני שבועיים יצא המשחק Watch Dogs Legion, שגם הוא קיבל אחלה ציון, למרות שאני אישית לא מתחבר אליו וחושב שהוא משחק מאוד גינרי ומרגיש לי מצועצע. טוב, אבל זה אני וכל אחד ומה שהוא אוהב בתכלס, לא? המשחק החדש של ספיידרמן מיילס מוראלס יצא, ואיתו גם הביקורות שמשפחות אותו, למרות שהוא קצר מאוד. 10 שעות לדעתי זה קצר, אבל בכל מקרה הוא משחק מצוין, הכל מתחבר שם טוב, המוזיקה, הגיימפליי, הסיפור, אנשים אומרים שהוא פשוט יצירת מופת. אז חברים, לכל מעריצי ספיידרמן בקהל, לכו לשחק אותו. אני אישית אביא אותו מאוחר יותר, כי יש המון מה לשחק כרגע, וגם אני רוצה להשקיע בו ולעשות ממנו סדרה שלמה, כדי שתיהנו ממנו כמו שאתם נהנים עכשיו מגוד אוף וור ואסאסין קריד בהמשך. הפלייסטיישן 5 יצא השבוע ואיתו הגיעו הביקורות. אז ככה, הדברים הטובים, 1. ממשק מצוין, 2. המשחקים עובדים נהדר, 3. יש מה לשחק בניגוד לדור הקודם שלא היה, 4. השלט מטורף, פשוט פסיכי, כל מקום אומר שהשלט הזה זה 2020, זה נקסט ג'ן. אז חברים, זה הדבר הראשון שאני הולך לדבר עליו כנראה שהגיע סוני, זה השלט הזה המטורף הזה. עכשיו, בנוגע לדברים הרעים, כן, כן, לכל דבר יש גם דברים רעים חברים, אין מה לעשות. 1. יחסון מאוד מאוד קטן, באמת, היחסון פצפון, וזה לא מה שאני תיארתי שסוני הביאו לנו. 2. אי אפשר כרגע להגדיל את היחסון, זה לדעתי מחדל. זה משהו שמאוד כואב לי, אבל אני חושב שזה למטרה טובה, אז אני בינתיים שם את זה בצד ולא מתייחס לזה הרבה. 3. הכוח שלו זה אחלה, אבל זה לא מה שחשבנו. כאילו, אני חשבתי שזה יהיה קצת יותר מזה, אני הייתי בטוח ש-60 FPS זה לא יהיה מילה גסה בדור הזה, אבל מסתבר שזה אולי כן יהיה בהמשך, אני לא יודע. לא נורא, אם באמת זה יעשה לנו בעיות כלשהן, אז אנחנו פשוט נשחק על המחשב את מה שאפשר. 4. 1440p, בעצם כל ה-2K והדברים האלה, לא יהיה. שזה חבל, כי למה לא בתכלס? אבל סוני אמרו שאם יהיה דרישה מספיק גדולה, אני לא יודע מה זה אומר, אז כן יעשו. כאילו, יש את האופציה הזאת, הם יכולים להכניס אותה בעדכון, אבל כרגע אין. אני מאמין שתוך כמה חודשים אנחנו נראה את האופציה הזאת, או להעביר כמו שצריך, ובעצם כל מי שיש לו מחשב 2K, שזה רוב השחקני ה-PC, שגם להם בדרך כלל יש קונסולה, אז יהיה בסדר חברים, קצת סבלנות. בכל מקרה, אני קניתי אותו ואני כבר לא יכול לחכות לשבוע הבא לקבל אותו. האקסבוק סיריס S והאקס גם הם יצאו השבוע ואיתם הביקורות. הדברים הטובים, 1. ממשק מצוין, 2. המשחקים עובדים נהדר, 3. המון המון מה לשחק בגלל הגיימפאס, שזה מדהים, וגם יש תאימות לאחור, שזה בכלל כאילו... זה כל הכבוד אקסבוקס, פה הבאתם שיחוק מטורף. ועכשיו לדברים הרעים, בסיריס S יש ממש קצת מקום, 300 ומשהו ג'יגה בייט, לא התעמקתי יותר מדי, אבל זה עצוב, כי זה אומר שאפשר להתקין עליו ממש ממש כמה משחקים בודדים, שזה נורא חבל. 2. אין משחקים אקסקלוסיביים. זה משהו שהוא... טוב, זה לא... זה פשוט עצוב לי. ו3. זה לא פלייסטיישן. סתם, אני צוחק חבר'ה, לא מתאים, תעיפו את זה.
אחלה קונסולה. אישית, אני לא קונה אותה מכמה סיבות. אחד, קניתי מחשב מפלצת. שתיים, קניתי פלייסטיישן 5. שלוש, אני לא מתחבר אליה בשום צורה לצערי. יש לי את האקסבוקס 1, והוא לא דיבר אליי, לא תפס אותי, לא הדליק אותי בשום צורה, והיום הוא יושב בארון. אבל, ויש פה אבל גדול, זו באמת אחלה קונסולה, באמת, היא חזקה, מהירה, יש לה אווירה מגניבה, מלחמת הקונסולות או לא מלחמת הקונסולות, אני מעריך שעוד כמה שנים הכל יהיה כבר קרוס פלטפורם, וזה באמת לא ישנה מי ומה ואיפה, זה באמת לא ישנה לאף אחד מאיתנו. המשחק אסטרו פליירום, גם הוא יצא לפלייסטיישן 5, והוא חמוד בצורה כל כך מתוקה. הוא פשוט מדהים. אני הבנתי שהוא כמו שואוריל של הפלייסטיישן 5. הוא מעביר אתכם בכל מיני יכולות של השלט, האווירה, הסאונד, ודברים שבעצם ימחישו לכם את הכוח של הפלייסטיישן 5. זה מיוחד, זה כליל, זה ייחודי. אני בטוח הולך לשחק בו רק כדי להבין על מה מדובר. מה זה סוני 5 בסופו של יום? חברים, המלצה. הבנתי שזה בחינם גם, אז בכלל. עוד עדכון מבית סוני, יש כיוון ליציאת המשחקים האקסקלוסיביים של סוני ב-2021. אז ראצ'ט וקלנק האגדיים צפויים לחזור אלינו ביחד עם גרנד טוריזמו 7 וריטרנל בחצי הראשון של 2021. אבל הורייזון פורבידן ווסט, שאני מצפה לו בטירוף, יגיע רק בחצי השני של השנה. כנראה סביבות נובמבר. השאלה היא כזאת, מה ואיפה ומתי ואיך God of War Ragnarok? אנחנו צריכים לדעת מה הלוז כדי שנדע כמה לחץ יש על לסיים את הסדרה בערוץ. מה אתם אומרים? אני גם אומר שהוא לכיוון סוף השנה, אבל מה, הם יוצאו גם את רגנרוק וגם את פורבידן ווסט באותו החודש או בהפרש של חודשיים? זה יהיה ממש כמו Ghost of Tsushima The Last of Us. זה יהיה פשוט כאילו, מה הולך פה? אני לא יודע איך אני אשרוד את זה, איך אנחנו שורדים את השנה הבאה, חברים. Square Enix בהפסדים מטורפים על המשחק החדש של האבנג'רס, 63 מיליון דולר. אבל אל תדאגו, לפי דיווחים של חבר יקר שמבין מאוד בעולם הכספים, אסף פנחס התותח, הם עשו אחלה כסף וזה לא יפגע בהם כל כך. הם למדו וכנראה שבקרוב אנחנו נראה את המשחק הזה בחינם, או עם שינויים מאוד דרסטיים, או שהוא ימות וחבל. גרסת הרימאסטרד של המשחק Mass Effect הוכרזה ויש טירוף ענק סביב זה. אישית לא שיחקתי, אבל יש מצב שזה מה שיגרום לי לשחק בזה. מה איתכם? שיחקתם? תגידו לי בתגובות. טוב. עוד דבר משוגע שמעיף אותי, Battlefield 6 מתחיל להעיף ניצוצות. בתור שחקן Battlefield מושבע, כן, זה משחק השוטרס, האהוב עליי. אחרי Battlefield 1 שהיה מצוין ו-Battlefield 5 שהיה נפילה, אני כבר מציתי את מלחמות העולם הראשונה והשנייה, ודי, חלס, אני רוצה Battlefield מודרני, MM4, C4, RPG וכל הטירוף הזה. ועכשיו, EA הודיעו שהמשחק החדש יצא ב-2021, מה שאומר שכנראה תחילת השנה נראה טיזר או טריילר וגיימפליי בטח ב-E3, ולבסוף, בנובמבר בטח נקבל את המשחק החדש. סוף סוף, וואו, אני כבר לא יכול לחכות, אתם לא יודעים כמה זמן אני מחכה לבטלפילד חדש מודרני שיחזיר אותי לשחק במשחק הזה. יש לי על בטלפילד 4 1000 פלוס שעות, על 3 גם משהו כזה, אני חולה על המשחק שוטרס הזה, לדעתי הוא הכי טוב שקיים. זהו חברים, עד כאן חדשות הגיימינג של השבוע, מקווה שנהנתם, שבוע הבא סוני 5 אצלנו, לכל מי שקנה אקסבוקס X או בכללי קונה דור הקונסולות החדש, אז תהנו, תתחדשו, אין כמו גיימינג, אני רוצה לאחל לכולם סופש נהדר, שבת שלום, מלא מלא משחקים, מנוחה, בריאות ושמחה, ודבר אחרון, ככה לפני שאתם הולכים לשבת שלכם, אל תשכחו לעשות לייק, סאבסקרייב ופעמון, ושפעולים, ושבת שלום, וניפגש בשבוע הבא, אני מתרגש.